אני אומר לכם, מחר זה יום גדול. תדעו לכם, מרן הרב עובדיה, עליו השלום, היה בוכה ביום הזה. היה צועק מקירות ליבו. איך עושים לי ככה? למה עושים לי ככה? למה לא יוצאים? רבותיי, תצאו החוצה. הרב שכל דקה שלו הייתה מדודה לתורה. הרב פסק פסק הלכה, רבותיי, זה לא בדיחה, זה אחריות. שהרב פוסק פסק הלכה, זה פחד. הוא רועד לפני שהוא כותב פסק הלכה. להתיר משהו שחלילה שאסור, זה פחד אימים. תצילני מכל שגיאה וטעות, מכל מכשול בהוראה ודיני איסור והיתר. הרב כותב פסק הלכה. אתם יודעים, להבל בר מינן, אסור לצאת מהבית. אסור ללכת לאף מקום. הרב כתב פסק הלכה, ביום הבחירות, כל מי שהבל בר מינן חייב לצאת להצביע ולחזור. זה, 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 זה צו השעה, זה תורה. אתם יודעים מה שזה, לכתוב דבר כזה? אתם יודעים, זה אחריות זאת? מה הוא בא אומר לך? אסור להצביע. מי אתה? מאיפה באת? מי אתה שתחלוק? אני אומר לו, הרב עובדיה. אומר לי, הרב עובדיה איננו. מה אתה אומר, הרב עובדיה איננו? קח גם את כל הספרים שלו, תגנוז אותם. מה זה השטויות הללו? מאיפה באים הבלבולי? אני לא מצליח להבין, רבותיי, אם הרב איננו משה מת, זהו, בואו נגנוז לספר תורה, מורידים את הכיפה, חברים, משה הלך. איזה נורמלי, השטויות הללו שאני שומע. יכול להיות דבר כזה?